הדבר היחידי שמעכב את הגאולה זה שהיהודי יפקח את העיניים שלו כדבעי ויראה שאנחנו נמצאים כבר ממש בתוך הגאולה ממש. כל מיני ביטויים מדהימים שאגב כמעט בכל שיחה שלו. כל שיחה שלו הוא דיבר על זה. אז מטבע הדברים, בסופו של דבר החסידים, עשרות אלפי החסידים שנמצאים בעולם, הבינו שהרבי מכוון את כולם לתודעת הגאולה שאנחנו לא, שלא עומדת על הפתח, שהיא נמצאת. בפועל ממש, הוא כותב שיהודי רק צריך לפתוח את העיניים לראות.